שלכם, מוכנים את הכוח שלכם. אנחנו מוכנים אליהם, חכים להם, שרק יבואו. אנחנו מבינים את המשמעות. אנחנו עליו, חיזבאללה לא עליו. זה המשוואה. חסרונים, נמצא פה מעל העמק, עומדים פה מספור מרחב מול אויב ומאפשר בעצם את ההגנה על כל האזור הזה של השטח. יש צירים שנשלטים פה משטח האויב באמצעות מונטט או חידול מסלול. בעצם כבישים שהיו פה אזרחים, כל מיני אזרחים, עכשיו הם סגורים לאזרחים, נכון? נכון, זה כבישים שעכשיו אנחנו מגנים פה, אין תנועה פה לאזרחים כדי לאפשר את ההגנה הזאת. נראה לי שלא היה לנו דבר כזה שנונטטים ויהיו נונטטים ישירים שמגיעים פתאום ל10 קילומטר. אנחנו פשוט מבצעים עכשיו קרב הגנה, ובקרב הגנה יש דברים שאתה עושה ויש דברים שאתה לא עושה. אם אני אכנס עכשיו לתמרן, ואני מקווה שזה יקרה בקרוב, אנחנו נעשה את זה בקלות, ניכנס פנימה ולא נתייחס לשום איום כזה. עכשיו בקרב ההגנה אני צריך למנוע הישגים לאויב. משמידים חוליות, יורים בהם יום-יום, שליטה מבצעית, מרחיקים אותם מהאזור הבנוי, מרחיקים אותם מהגדר, ובעצם מאפשרים יצירת עומק בתוך לבנון, בעמדות שבעבר חיזבאללה היה פה קרוב לגבול. אנחנו רואים דברים פה ריקים לחלוטין, כל תנועות או חריגות, לרוב זה אויב שנע במרחב הזה, וכל אויב שצץ פה משמיד. זה סיזיפי לשוחק, אתה ערוך, אתה מחכה, האויב קובע את ההתקפה. אבל מול זה, אנחנו הצלחנו ליצור את המצב הזה שהוא לא יכול להתקרב לפה. אנחנו מאוד גאים בהישגים שלנו. אנחנו דווקא מאמינים שדווקא זה שיש פה חיילים מילואים, שיש להם איזשהו ניסיון חיים ובגרות מסוים, ואיזשהו קילומטראז' של ניסיון, הם מבינים שהאתגר פה הוא קודם כל להחזיק בשטח. דבר שני, לפגוע בקו הקדמי של חיזבאללה. אנשים פה שהם מעל מהיום, בחבר'ה פה אריות, עם עסקים עצמאיים, עם סטודנטים, והם מוותרים על הכל, מבינים את המשמעות, הם מבצעים את הקרב הזה, הקרב הגנה הזה, כמה שצריך. המשימות כאן מורכבות של פלוגה א' בגדוד 70-12 של חטיבת אלכסנדרוני, בגשם, בקור, בחום, עמוק בתוך הבוץ, ממש על גדר הגבול. הם יושבים כאן החיילים בתוך מסתורים, בתוך שוחות, ועושים את כל המשימות כדי להגן על יישובי גבול הצפון. בשמחה טובה פה, עם הפסקה קצרה, הייתי איזה שבוע וחצי של פציעה כשאני בגזרת מטולה. שרגשתי טוב, חזרתי. קצת אני? נהיה נ"ט. כן, כתבתי שני רסיסים, רסיס אחד פה, רסיס אחד שנמצא עדיין במותן. לא הספיק לך? לא סיימנו את העבודה, פה בקושי התחלנו את העבודה. אנחנו נילחם אם צריך בשוחות, נילחם אם צריך בערים, בגבעות, בכפרים שלהם, אנחנו נמצאים ממש על הגבולות. אם נצטרך נהיה גם בפנים. איך החוויה? מה זה? חוויה מפחידה כששמעית רחפן הוא כתבה את הבשורה האמיתית? כן. שלחו. אתה פה, כי אם אתה לא פה, אז הכטב"ם הזה ממשיך לעמק ודופק אזרחית. אתה מעדיף להיות השכפ"ץ הזה עכשיו. ראינו מה קורה שאין שכפ"ץ, נכון? באו פה אויב שמנסה לפגוע בנו, לא משנה מאיפה אנחנו בארץ ולא משנה מה אנחנו חושבים. אנחנו פה אנשים מכל הגוונים, מכל המינים. אגרוף אחד מנוקד, חזקים בשביל המטרה, ופה כמה זמן שנצטרך. כל עצמם, יוצאים מערבים, ביום, בלילה, מבצעים פטרולים, עומדות הבטחה של הכוחות קדימה, ומבצעים את הירי התקפים. יש אויב, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהאויב תמיד נמצא שם, גם שאנחנו לא רואים אותו. תחת הרתעה המוחלטת, הם כאן מחכים על הקווים, מטרים ספורים מגבול לבנון, לרגע שבו הם יוכלו לפרוץ את הגדר, ולהבהיר ולהכריע, ולאפשר לתושבים כאן לחזור הביתה בשלום. אנחנו במלחמה, זה עת קשה, זה מלחמת אין ברירה שהכניסו לנו, מלחמת העצמאות אפשר לקרוא לה, ואנחנו פה, ויש לזה מחירים. בסוף אנחנו זוכרים שיש פה חבל ארץ שלנו נמצא פה, וזו המשימה שלנו. הבן הקטן נולד לא מזמן, בתוך אלה המלחמה, לנו פה קצת עניינים, ועד שיצאתי כבר הייתה חילה. אבל אשתי גיבורה, זה רגע גם להודות לה שבזכותה אנחנו פה, אני פה באופן אישי. כולם פה חברים אחד של השני, כולם מבינים את המטרה המשותפת, כולם מבינים שזו המדינה שלנו והמדינה שאנחנו רוצים לחיות בה. באנו מחזיק אותך כאן, כל החיילים, כולנו עברנו משהו לא פשוט ב7 באוקטובר. אין פה אחד שלא מכיר אנשים שנפלו בקרבות, והמטען הזה של הכאב מצטבר מתוך גדוד אחד, גדוד של מילואים. הוא בא מאותו גדוד 51 של גולני והופך להיות עץ גדול של 70-12 של חטיבת אלכסנדרוני. זה מה שמלווה אותנו, ובשבילנו אנחנו גם ננצח. המשאיות מתחילות לנסוע חזרה, לא רוצים לתת סיוע לאויב. אויב צריך לחסל, לא לתת לו סיוע. Don't blame the mirror. And in the case of the United Nations, the ugly face is not
the United Nations. It is the position of the United States for all these years to support Israel and let it do whatever it likes, I think even against the interest of Israel and Israelis. So, you know, it's this problem. And I think also what is happening now is that the United States, that likes to go around the world, you know, dressed in the clothes of human rights and rule of law and, you know, democracy, the emperor has no clothes. The emperor has no clothes. And the EU, interestingly, that the word eunuch, servant, starts with EU as well. Because in this case, the EU has been totally a eunuch in the harem of the United States policy about this. Until the United States can stop this carnage. Till the United States continues to do that, Israel knows that it can do whatever it likes. And after all, the Palestinians are nothing. They are not human. So, you know, we're not killing humans. Why are we being told that the Houthis are stopping all the ships entering the Red Sea? That's not the case. The Houthis are only stopping ships that are bound for Israel or owned by Israelis. Now that's a big difference. Yet our newspapers don't tell us that. They tell us, oh no, these Houthis are stopping all the ships. And big international companies who are not Israeli are saying that their ships aren't going to use that route and it's going to cost all of us more because of the Houthis stopping them. That's a lie. The Houthis aren't stopping them. The propaganda is telling us that they are, but it's not real, it's propaganda. The other thing I wanted to mention was, we all know about how terrible Hamas and the Palestinian rebels are. We're all told this. But they're fighting for their freedom. They're fighting for their homes. They're fighting for the land that they've lived on for who knows how long. Thousands of years. Why aren't we told about all the so-called settlers, all the people from Brooklyn and other parts of the USA, even Australia here, who are going there and at the point of a gun, robbing people of their homes, chopping down their trees, killing their flocks of sheep and so on and so on. Those settlers are every bit as bad as the Nazis that they all condemn. So why are we told lies? Because lies are the only things they can tell us. If they told us the truth, we wouldn't support them. That's a problem. You guys notice that Palestinians always have evidence to back their claims against the occupation, but if you ask the occupation to provide evidence against their very charged claims against Palestinians, like 40 beheaded babies, they're almost immediately outraged. And then they accuse you of anti-Semitism because you dare to question their credibility and their integrity. The occupation forces raided Al-Shifa hospital because they claimed that Hamas was hiding inside a hospital. So they kicked out thousands and thousands of Palestinians that were taking shelter in the hospital. They kicked out the doctors. They kicked out the parents of premature babies. And then 2 weeks later, Palestinians went back to the hospital and found the premature babies decomposing because they died of hunger. The occupation forces left the premature babies inside the hospital to die. And they didn't find a single member of Hamas after they raided this hospital. And what was their evidence to raid a hospital? An AI generated video that the occupation forces made. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.